יש לנו תעשייה מאוד מעניינת, מאוד ייחודית. שבוע שעבר היינו בדובאי, שבוע הבא נהיה בווגאס, השבוע תערוכה בארץ. אנחנו משתדלים כל הזמן להיות בעניינים, להיות במפה, ליצור דברים, לעשות תהליכים, להפרות את החברים, להפרות את הבורסה. ומצד שני, גם מי שיוצא דופן ולא הולך בדרך שלנו, אנחנו נטפל גם בזה ובצורה הכי קשה שאפשר. שיווק וייצור, ייצור ושיווק. אלו שני הקלפים המנצחים שלנו. מהשבוע בדובאי הצלחנו להעביר את הנושא של הגליטאה שישראל הובילה. תודה רבה. מעכשיו, בעזרת השם, בכל מקום בעולם, שאדם יציג אבן גלם, הוא יצטרך להגיד גילוי נאות, האם האבן הזאת עברה גלקסי או לא עברה גלקסי. נקודה. מי שלא יעבוד בסטנדרטים האלה, לא יוכל להשתתף איתנו בעסקים ובמחירות הגלם. נושא נוסף שהעברנו, הפרדה של תעודות, שתהיה הבחנה חד משמעית בטרמינולוגיה. בדיוק כמו שה-GA עשה הפרדה בין תעודות של יהלומים לבין תעודות של יהלומים סינתטיים, בכל מקום שהוא בעולם יצא מכתב שיעביר להם בצורה חד משמעית. תעבדו סינתטיות, תעשו תעודות לסינתטיות, אבל שהתעודות לא יהיו זהות לתעודות שלנו. אין לי ספק שהשבוע הזה הוא שבוע בכיוון הנכון. יבואו אחריו גם שבועות נוספים של גלם, של מלוטש בנושאים נוספים. אני כן חושב שאנחנו כחברים, גם חברי בורסה, צריכים להתחיל לחשוב להתעסק על סינתטי, לא יעזור שום דבר, לא נברח מזה. חשוב שנעשה את זה באיזשהו מועד. זה יכול להיות איזשהו בלנס למחירים אחרים של יהלומים רגילים. לא צריך לפחוד מזה, צריך להתעסק עם זה, צריך לעשות את זה. זה בוודאי ובוודאי ישמור רמת מחירים יותר סבירה של יהלומים רגילים. לא יקרה שום דבר אם נתעסק עם זה. על מנת לספק את צורכי הגלם של חברים שאינם קונים במכרזים או מעוניינים לגוון את צורת הקנייה שלהם, אנו מנהיגים השבוע לראשונה מתחם של מחירות פתוחות. על מנת להכניס יותר ויותר צעירים למעגל קנייני הגלם וליצור להם מקור אטרקטיבי ונגיש, סיכמנו עם יהלומי בראשית, משפחת קוזיינוף, המייבאת גלם ושברות מאפריקה, להתחיל בפרויקט חדש. יהלומי בראשית מחלקים לצורך שבוע גלם עסקה אורגינלית מאפריקה לקאטים בהיקפים המתאימים לצעירים ויציע אותם למחירה בביתן באולם. כך יתאפשר לצעירים להגיע לגלם ממקור ראשון במחיר של מקור ראשון. זה חשוב.